that I got. Okay. Cover Joker. Fala, meu. What's up, man? Holy shit! You beauty! I better record that. You have target server, bro? Ine, lakasti ta tanka gadol. I have a big tank, guys. You can spawn on me. But bring a revenge. I need somebody with the repel. Damas. יורים בי מאחורה. פאקינג לאנצ'ים. בואנה, זה טרק הדבר הזה. לא רואה כלום, איפה יורים עליי אפילו לא רואה? טרק. לא, כי אני לא יכול לזוז כבר. זה טרק הדבר הזה, אלה. בחיים אני לא לוקח את זה, לירון. לא מנסים אפילו לקחת את בי, תראה כמה סנייפרים. לירון, תזרוק מדיק בבקשה. אני בא עוד לא יצאתי מהבסיס, כבר צלפים מצליפים תמשיך לו, ככה בטוח לנצח. ברור. כן.